שלום לכולם, אני רוצה להציג לכם בסרטון זה הוראות האזנת הנתונים לתעודה בממשק פדגוגי. אז קודם כל נעבור לממשק פדגוגי עצמו. יש שני אפשרויות לכניסה, דרך הזדהות האחידה של משרד החינוך, בה יוכלו להיכנס כל המורים ועובדי משרד החינוך, או דרך בהזדהות של המערכת הפדגוגית. יש לבחור את שם המוצד ולהזדהות דרך שם משתמש והסיסמה שקיבלתם ממני. אני אכנס כרגע דרך הזדהות של משרד החינוך. ברגע שנכנסתם נכנסים למסך של יומן שלי, והוא מופיע המערכת, ומצד שמאל יש הערכות תקופתיות. תעודות מחצית א'. ברגע שנכנסתם אתם רואים שני טורים. בטור ימני מופיעים הזנת הציונים, ובטור השמאלי הערכות, הזנה של הערכות עצמם. מזכירה לכם שבכיתות א' ב' הציונים לא נכנסים לתוך התעודה, מג' ומעלה הציונים ייכנסו כי מתורגמים למלל. אז קודם כל אדגים לכם איך ניתן לסכם ציונים. במידה ויש לי ציונים מתחילת המחצית, ניתן לסכם כל ציון על ידי חישוב של הממוצע לכלל הציונים. ניתן להחליף את הציון גם, להעלות או להוריד אותו, ויש אפשרות גם לעשות שקלול לכלל התלמידים. נחזור. כרגע אני עוברת עכשיו להזנת הערכות. אני אכנס קודם כל להדגים לכם הערכות כלליות למקצועות כלליות יותר. ניקח מקצוע, אז בכל מקצוע מופיע לכם ציון שניתן לסכם, והערכה כללית שניתן לכתוב אותה באופן הבא. אפשר לשלב אותה מתוך מאגר היגידים, לבחור הערכה כלשהי, ולהדביק אותם. ניתן לכתוב משהו לפני הערכה, גם משהו אחרי הערכה, ולא לשכוח לבצע שמירה. מורים ששאלו אותי איך אפשר לראות את הציונים וההתנהלות של התלמיד, ניתן ללחוץ על התלמיד עצמו וניתן לראות את כל הדיווח שעשיתם, במידה ועשיתם במהלך המחצית, על כל תלמיד ותלמיד. נחזור, לא שומרת. עוד נתון אחד שמכניסים בו קצת באופן שונה, מקצוע מתמטיקה. ניכנס לאחד הכיתות. במקצוע מתמטיקה זה מתבצע באופן הבא. אז קודם כל יש ציון סופי מסכם למקצוע בלבד, ויש מרכיבים נוספים שהם באים לפי נושאים הלימודים שמותאמים לשכבה מסוימת. שכאן ניתן לבחור אך ורק מבנק היגידים הערכות ממספר 897, כאשר מתייחס לרמת השליטה, עד מספר 900, שכל אחד מאינו שולט עד שולט היטב. בנוסף לכך יש להזין גם הערכה שניתן לבחור אותה או מבנק או לשלב ביחד עם הבנק ולבצע כאמור גם את השמירה. נחזור. עוד מקצוע נוסף שיש עליו גם התייחסות מיוחדת זה מקצוע עברית, שגם שם יש מספר מרכיבים. נבחר כיתה. כאן זה מתבצע קצת באופן אחר. בכיתות א' ב' מופיעים 3 מרכיבים, קריאה, הבנת הנקרא וכתיבה, ללא ציון.
בכיתות ג' ומעלה נוסף מרכיב נוסף לשון, ולכל מרכיב יש לציין ולתת ציון. הערכה קצת ניתנת פה באופן אחר, ניתן לבחור או מהבנק עצמו מרשימת היגידים או לתת הערה חופשית. במידה ותרצו לתת משהו משולב אז ניתן לתת, ושתדעו שקודם כל ההערה הראשונה תבוא מהבנק וההערה השנייה תבוא כהערה חופשית. עכשיו אני אתייחס להערכות של המחנכות. בתחום ההליכות נבחר כיתה מסוימת. גם כאן, כמו בחינוך הלשונים, קיימים 3 מרכיבים: תפילה, התנהגות, הרגלי למידה. עוד פעם, או לבחור מהבנק או הערה חופשית, או ניתן לתת במשולב, רק לזכור שקודם כל תבוא הערכה מבנק ורק אחר כך הערה חופשית. בנוסף לכך ניתן לכתוב הערכה אישית לכל תלמיד ותלמיד, לא יותר מ9 שורות. הגדרתי טווח של כ1000 טווחים, אני אגדיל קצת את הטווח פה. דבר אחרון שרציתי להראות זה תחומים של העשרה. בתחום העשרה אין לתת ציון לאף מקצוע. יש תחומים, נגיד כרובוטיקה, שניתן להיכנס ולהזין הערכות באופן דומה למה שהראיתי לכם בהתחלה, ללא הזנה של הציון סופי. ויש הערכות במקצועות כאשר משתתפים שם כמה שכבות. מדובר על המקצוע של המומחיות, קרן קרב, מצמיחים חולמים, וקרן קרב בכיתות א' וב', כאשר השכבה מחולקת לכמה קבוצות ויש כמה מורים. נניח ניכנס לאחד מהם. נכנסתי עכשיו למקצוע של כיתת אומן, אז אני בוחרת, אם אני מורה שמלמד בכיתת אומן אז אני בוחרת כיתת אומן, ורק אחר כך אני מזינה את הערכה החופשית באופן חופשי, או ממאגר היגידים או כמלל חופשי. ועוד פעם לא לשכוח לבצע שמירה מדי פעם. תודה על הקשבה.